מזל טוב איתי המלך. מזל טוב גבר של אבא, אתה כבר בן 15, ואני רוצה להגיד לך שכל שנה איתך הייתה תענוג. אתה ילד אדיר, מזל טוב חיים שלי. מזל טוב איתי, יום הולדת שמח, בהצלחה בלימודים, בריאות, חברים, משפחה. תענה במה שאתה עושה, בהצלחה בכדורסל. אוהב אותך. איתי המלך, מלא מלא מזל טוב, מת עליך, אחד הגברים שאני מכיר, ותישאר בדיוק כמו שאתה. איתי המלך. אוהבים אותך, איתי. מזל טוב. עד 120 ויותר. היידה. מזל טוב איתי. מזל טוב. איתי, אני מאחלת לך הרבה בריאות, שמחה, אהבה, יותר מזל משכל וזהו, מזל טוב. איתי, מזל טוב, לשמח, שתמשיך לעשות חיים ותעשה נחת למיכל. ביי. מזל טוב ממני. מזל טוב איתי. לאחיין הכי מהמם שלי, מזל טוב ביום הולדת שמח. סתם, נראה לך שאני נראית ככה? טוב, עכשיו ברצינות. שיהיה לך מזל טוב ויום הולדת שמח, שתהיה מוקף בחברים, שיהיה סביבך רק טוב, שתצליח בכל מה שאתה עושה. וחוץ מזה אתה מושלם, כאילו, אתה יודע את זה שאתה מושלם, חתיך, הורס. אוהבת אותך המון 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 המון. מזל טוב ויום הולדת שמח. מזל טוב איתי, אני מאחלת לך אושר, בריאות והצלחה בכל מה שתעשה, ושתהיה מאושר תמיד, ומזל טוב. איתי הוא אחיין מהמם שלי, אני מאחלת לך מזל טוב, המון אושר, בריאות, שפע של שמחה וצחוק ואהבה, ושתמיד תהיה מוקף באנשים טובים, אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. מזל טוב לאיתייקו, יקירי, הנייטו הבכור שלי. אני מאחלת לך את כל הטוב שהעולם יכול להציע. אני מאחלת לך שתמיד תהיה לך התפרצויות של טוב ושמחה ואהבה ושלום, ושתמיד תהיה שמח, ושתמיד תביא ציונים מעולים, והתקפות מתפרצות בכדורסל, והרפתקאות, וסיכונים מחושבים, וציונים מעולים, ומזל טוב אהובי. אני ושי מאחוריי, המצחיקול, מזל טוב מותק שלי, שנינו מאחלים לך אהובי. ביי מתוקי, ביי אהבה. מזל טוב איתי. מעגול האדון. נתחיל איתי היקר שלנו, מאחלים לך בריאות, אושר והצלחה בלימודים ובחיים, ושתמיד תהיה מאושר ומוקף חברים שאוהבים אותך לפחות כמוני. אוהב אותך מאוד. עכשיו סבתא תגיד לך משהו. מזל טוב לאיתי הבכור, הילד היפה והחרוץ והחתיך, שכולם אוהבים, ושתמיד יהיה לך כיף עם החברים ועם המשפחה, ואוהבים אותך מאוד, מסבתא, סבא וכולם. זהו. תודה רבה, יום טוב. איתי מזל טוב, עד 120, תמשיך להיות חבר טוב, אושר, כושר, ומואה. טייטו, יום הולדת שמח, אהוב שלנו, שתמשיך להיות ילד כובש, מהמם, חכם, עם לב זהב, אהוב על כולם, חלום של כל אמא ושל כל חמה. אנחנו אוהבים אותך מלא מלא מלא, ומקווים שאתה חוגג כמו שצריך, נשיקות. איתי, המון המון מזל טוב, עד 120. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. תמשיך להיות אותך בכל מה שאתה עושה. תמשיך להיות חתיך, והרבה נחת להורים שלך. ויאללה, תאהב יותר מזרחית, שנוכל לשיר. מזל טוב איתיוש, ליום הולדתך לא יודעת כמה. מאחלת לך אושר, אושר, בריאות, ותמיד שתהיה לך את החברה הכי יפה באזור. מזל טוב. איתיוש, אני לא מאמינה שאני בברכת יום הולדת גיל 15 בשבילך. הקצבתי לכולם 10 שניות, אבל אני אמא שלך, אז נראה לי שמגיע לי קצת יותר. אני גאה בך, אני גאה במי שגדלת להיות,
אתה ילד מלא נחת. אני אוהבת אותך כל כך. אתה ילד חכם, פיקח, יפה, מצחיק, חבר טוב, חבר נאמן. חשוב לך כל כך הצלחות. אתה לא אוהב לוותר. תמיד תהיה ככה. אל תוותר לשום דבר, לשום חלום. תרוץ עם כל מה שאתה חושב, כל מה שאתה רוצה. אנחנו מאחוריך לכל דבר, מגבים אותך. אני אוהבת אותך מאוד. ולא לכעוס שלא רצית יום הולדת ולא רצית שום דבר. תאשים את החברים שלך, הם ממש פה לידך. די, אני אוהב אותך. יש לך המון חברים.